כפיים לחתן. שיהיה בשעה טובה ומוצלחת. בוקר טוב. איפה האבא? נו חבר'ה, אני מעכב את החזן, אני מעכב. איפה המורה? המורה שלנו? לא. תיכנסו חבר'ה, לפחות אתם. איפה שאתם?
טל בן דרור וסימה בכבוד לתורה. את הברכות בכל רם, בכל רם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך כל העולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויאמרו לו אחיו המלוך תמלוך עלינו עם משול תמשול בנו ויוסיפו עוד צנותו על חלומותיו ועל דבריו. ויחלום עוד חלום אחר ויספר אותו לאחיו ויאמר הנה חלמתי חלום עוד והנה השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי ויספר אל אביו ואל אחיו ויגר בו אביו ואומר לו מה החלום הזה אשר חלמת? אבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. ויקנו בו אחיו ואביו שמע את הדבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. כל מה שהוא עשה זה היה עליך. עכשיו, מה קורה? מהיום נדבק בו היצר הטוב. כיוון שנדבק בו היצר הטוב, כל מה שהוא עושה זה כבר חשבונו, זהו. אתה התנקדת, ומה שקורה עכשיו זה הילד עצמו. מה קורה? גיל 13 זה גיל האהבה. זה 13-1, זה גם 13. אז הוא יכול כבר להבין מה כדאי לי ומה לא כדאי לי. הקדוש ברוך הוא הטביע בו את היצר הטוב. ולכן אתה שם את ידך על ראש בנך, יד ימינך, ובקול רם, ברוך. ברוך שקראני בראשו של זה. ויכונן את ליבו להיות שלם עם השם וללך בדרכיו ולשמור מצוותיו כל הימים ונאמר אמן. ובכלל הברכה גם יברך את האבא היקר דרור בן אסתר והאישה היקרה סימה בת ריטה ואת הסבים והסבתות ואת כל האחים והאחיות ואת כל הדודים והדודות ואת כל החתנים והכלות ואת כל החברים היקרים ואת כל הקהל הקדוש הזה ואת כל עם ישראל ואת כל צבא הגנה לישראל ומה שמתנדב בלי נדר אהבה צדקה לבית הכנסת ובשכר זה הקדוש ברוך הוא שמרים ויציל מכל צרה וצוקה ומכל נגע מחלה ויתן להם ברכה והצלחה ושכל משאלות ליבם יתקשרו לטובה אמן. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי מודה אני על בגד שהנחת על גופי שלא יהיה לי קר אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור על עצם היותי מודה אני על לחם שהנחת על שולחני שלא אהיה רעב שלא אדע כאב. על אין ספור חיוכי מודה אני על כל כישלונותיי ועל כל שיריי את כולם מקדיש לך. דע לך שמודה אני לך. אליך אקרא, אליך